חומר טוב. שמעו, עוד חודש החתונה של ידלין, חייבים להתחיל לעבוד על הסרט. גם יהיו שם מלא גנרלים, אחלה הזדמנות להעביר להם מסר. איזה כיף זה אזרחות. מה נתכתב שם 40 שנה? אני יודע מה נעשה. בוא נעשה את מה שעשינו לקוף. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. בואו נעשה מה שעשינו לקציר, זה הכי קל בעולם. זה גרוע. בואו נעשה בקיצור כמו שעשינו לפולק. בקיצור, ישבנו בבר. החברה שלי אמרה לי, וואי, 4 שנים והוא עדיין לא הציע, מה אני עושה עם זה? בקיצור, לא מעניין. עוד פעם הבועות האלה. מתי אתם כבר משתחררים? אוגוסט 4, אתם צעירים. בואו אני אתן לכם חומר טוב. בואו נעשה סרט שחור לבן, כמו לבר אילן. עזבו, זה לא מתאים לחתונה, בואו נעשה המטר מדע. עכשיו בחנויות הספרים, דן ידלין חושף את סודות החיזור. הפלייבוק. עם טריקים מוכרים כמו הרו ונטר. הדרך הבטוחה להשיג כל בחורה חיפאית. והטריק המוצלח מכולם, הנטע. קח ילדה תמימה, חכמה ויפה, תכניס אותה לכיתה עם בנים נכים רגשית, חכה 9 שנים וקצור את הפירות. השיגו אותו בחנות הספרים הקרובה לביתכם. יש לי רעיון יותר טוב. בואו נעשה ארוחת ערב טיפוסית בבית משפחת ידלין. אפשר לשבת? דן רוצה לאכול אורז? אורז? נראה לך שהאדם הקדמון אכל את זה? אני לא עושה שום דבר שהאדם הקדמון לא עשה. עוד שנייה תציעי שנטע תנהג הביתה. חברים, אז מה עשיתם השבוע? איזו משוגעת אחת גררה אותנו למסיבת תחפושות במדבר. בא לכם לעשות טיול אופניים מחר? לא, להערכתי יהיה חם מאוד מחר. עמוס, בינינו, כל המדינה יודעת מערכות שלך שוות. יש לי רעיון, אפשר לעשות כזה קטע שכולם כזה באים והולכים, ואז באים שוב, ואז הכל כזה מסביב וזה יוצא טוב ומצחיק. רגע, מה עם זה שידלין לשדרג סיפורים? נטע, את לא מאמינה לאיזה טרק הזוי, דן גרר אותי בנפאל. כן, שמעתי מדן. שמעתי שהמטוס התרסק, שניכם הייתם הניצולים היחידים, אתה היית אחראי על הכנת ארוחת ערב מהגופות בזמן שהוא תיקן את המטוס. לא בדיוק. הטיסה התעכבה בשעתיים, היינו צריכים לקנות סנדוויצ'ים בשדה, ודן לא הפסיק לצעוק עליי כל הזמן. כן, לא צריך לנסוע לנפאל כדי לקבל בראש מדן. הנשמה נמצאת בשיקות שאני נותן נותן הכל ביוגה. אין אחר פיטנס של בוקר. אני אוהב משפיע את הפנתר. אני לפגוש את מלינגר שהוא הרמ"ח שלי, הוא גם מלך וגם זיין וגם תותח. בעיניים סלט של תותח חופלצת. אני נמס ממך כן, הייתי במחלקה. בן אדם הזיה. קצת אחרת אש בתוקי אני נמס ממך דקת של קפה. חייב קפה. שמעת על החללית שעשתה נחיתת אונס בנתב"ג? מה? קשקשן בדם. יאללה, עלה לאוטו. אני מקדימה אני מקדימה. אבל אתה הנהג